חברים, היום אנחנו עושים משחק נחש את המוב, שזה כמו נחש מי, רק עם מובים במיינקראפט, ואני צריך לנחש את המובים שצצה בחר. אוקיי, אז התחלנו. האם המוב שלך הוא מפלצת? אוקיי, המוב של צצה הוא מפלצת, אז אני מסיר את הצ'יקן כי היא לא מפלצת, סטריידר, פרה, ויליג'ר, עטלה, מי עוד? איירון גולם, ואני חושב שזה הכל. תורך צצה. שלך הוא כאילו גבוה בבלוק אחד. הוא לא בגובה של בלוק אחד. אוקיי, אז אני מסיר את הלף, פנטום, שלקר, צ'יקן, פרה וסטרייק. זה המוב שאני בחרתי על הבלוק יאללה. אוקיי, תורי. האם המוב שלך יכול לעוף? כן. המוב שלך יכול לעוף? כן. אוקיי, זה מפסיל הרבה. אני יכולה להסיר וורדן, אבוקר, את המשהו שכחתי איך קוראים לו, שלקר, סקלטון, זומבי, אנדרמן, וויזר סקלטון, וזהו. בטעות הרגתי את הפנטום, זה מאוד חשוב. רגע. שנייה, אני אעשה לו פה כלוב, שנייה. רגע, אני אשים פה זכוכית. אגב, נשארו לי 2 מובים. אוקיי, האם המוב שלך לא מהעולם האמיתי? אופס. כאילו, או מהנזר, או הוא לא מהנזר והוא גם לא מהאם. הוא מהעולם האמיתי. אז אני מסיר אנדרמן, אני מסיר בלייז, וויזר סקלטון, וזהו. אוקיי, עכשיו, כי נשארו לי 2 מובים, אז אני חייב לעשות 50-50. מה הצבע האהוב עליך? אדום. אדום, אה? האם המוב שלך הוא בלייז? כן. אוקיי, אז המוב שלך הוא בלייז. עכשיו אתה צריך לנחש את המוב שלי. האם המוב שלך הוא זומבי? זה לא זומבי. let's go! זה היה, שכחתי איך קוראים למוב הזה. שלך היה... למה שמת את זה? כי בטעות הרגתי את הפנטום. אז שמתי לו כלוב. טוב, מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם ממה שראיתם, אז בבקשה תעשו לנו סאב ולייק. אנחנו ממש מעריכים את זה. תודה רבה, ביי!